שהרבי מלובביץ' אמר שלאדוני למעלה יש נחת כשכולנו ביחד. אז אמרתי את זה? אמרתי. אוקיי. ערב שמח, משמרים יקרים, וערב מצוין לכל מי שכיבד את הערב המיוחד הזה ונמצא כאן איתנו. קלבי חתך תורות פעם, טלי לכתב. במקור, וזה היה ממש לפני כמה שבועות, התחלנו לתכנן את הערב הזה כדי לחגוג את העובדה שקבוצת משמרים את השפה העיראקית חצתה את רף ה-20,000 חברים. מי היה מאמין? אז אני שמחה לציין עוד עובדה משמחת, מאז חצינו את רף 22,000. זה היה לפני שבוע. תאמינו. קבוצת המשמרים נטועה כבר עמוק בלב החיים של מדינת פייסבוק, אבל גם בחיים האמיתיים. כן, כמו המפגש הזה בו מעל 400 איש בחרו להגיע לכאן לתיאטרון ראסל ברמת גן. אפילו מעפולה. נכון, להיות יחד ולחלוק תרבות ושפה יחד, בדיוק כמו שעוד ועוד חברים מהקבוצה מוציאים ומקיימים בקבוצת המשמרים עוד רובד מתוך החיים שלהם. יוצאים יחד לטיולים, לומדים ומשמרים שפה, משתפים זיכרונות, נפגשים, מתחבקים וגאים במורשת שלנו. קבענו סדר חדש, יצרנו מוסדות חדשים ומרגשים בתוך החיים השוקקים של הקבוצה. בכל ערב שישי אחד מחברי הקבוצה מתכבד וכותב את פוסט שבת תרבות. סבי, מחר יש לך את הפוסט, לא לשכוח. סבי דלל. שכבר הפך, פוסט שבת תרבות שלנו הפך מזמן למוסד עם הגות וחומרים מאתגרים, חלקם על גבול הפילוסופיה וקריאה למודעות גבוהה שנגזרת מהתרבות הענפה שלנו. ששורשיה נטועים בתרבות בבל, ופרויקט המעברה שלי עם שיתופים של חוויות לימינו הראשונים בישראל ועוד ועוד מדורים שפועמים בכיכר המשמרים האומה. לקבוצת המשמרים חזון חשוב ויקר, לשמר את השפה ולהנחיל את מורשתה גם לבני הדור השני והשלישי. לנוער היקר, והם חלק חשוב מהעוצמה והמספרים ההולכים וגדלים של החברים החדשים בקבוצה. אני שמחה לשתף שפרק נוסף בחזון קבוצת המשמרים יפעל בקרוב להגביר את הפעילות והמעורבות שלנו לא רק לקירוב בין דורי אלא גם לקירוב בין תרבותי עם קהילות ותרבויות שונות בהוויה הישראלית. כן, לצד אישים יקרים מתוך הקהילה העיראקית כבר הצטרפו אלינו חברים חדשים ורבים, כמו חברת הכנסת קסניה סבטלובה שנוכחת כאן איתנו. אתם יכולים להניח כולכם שהיא לא במוצא עיראקי. בקרוב נקיים אירועי תרבות ומוסיקה רב תרבותיים ובאמתחתנו עוד יוזמות מפתיעות. בהקשר הזה חשוב לי להדגיש שאחת המטרות של קבוצת המשמרים היא לשמר את המיוחד לנו ולחבק את האחד של כולנו. אסביר, לתרבות בבל וליוצאי עיראק יש מורשת מפוארת וייחודית לה. אסור שתימוג. כמו שלעם היהודי על כל תפוצותיו יש תרבות מפוארת אחת שמאחדת את כולנו. ואם כך, קבוצת המשמרים לא מאמינה בהתבדלות, אלא באחד הגדול שמאפשר לשמר את הגוונים המיוחדים שלנו כחברה. ולאחד הרכיבים המרגשים של הערב הזה, כאשר חצינו את רף 20,000 חברים בקבוצת המשמרים, ודווקא על רקע העובדה שהקבוצה הנדירה הזאת פעילה גם בחיים הריאליים, הבנו שחצינו גם את הרף שמזכה יישוב להיקרא עיר. מר צוקרברג, לידיעתך, היינו כאן. המסר כבר הועבר להנהלת פייסבוק, והנה הצעד המתבקש. אני שמחה לבשר כאן שראש עיריית רמת גן, מר ישראל זינגר, יחד עם סגנו צחי זליכה, הרימו את הכפפה, והערב תיחתם כאן לראשונה בהיסטוריה ברית ערים תאומות בין עיר המשמרים הווירטואלית של כולנו לבין עיריית רמת גן. לקהל הגדול, למאות האנשים העיקריים שנמצאים כאן הערב, ממתינה חוויה עשירה ומענה. אני גאה בכם, רוצה להודות על שיתוף הפעולה והתמיכה המרגשת שאני מקבלת מכם בכל יום ובכל שעה. אתם מעניקים לי כוח עצום להמשיך ולפעול לשימור המורשת, השפה, התרבות העיראקית, ואני רוצה לומר לכל אחד ואחד מכם תודה. בהזדמנות זאת, חשיפה.
בהזדמנות חגיגית זו אני נרגשת לשתף אתכם במהלך חשוב ואסטרטגי לכולנו שיושק במהלך שנה זו, הקונגרס העולמי הראשון של יהדות בבל. ההכנות לקונגרס יצאו לדרך ויובילו אותו לצידי מר צחי זליכה, סגן ראש העיר, חברי הכנסת קסניה סבטלובה, פרופסור יוסי יונה שצריך להגיע, העיתונאית ענת לב אדלר, רונית שיטאית קשי, סמדר מוצפי אהרוני, עורך הדין מורן לוי ואחרון חביב חיליק סיון. אוהבת ומחבקת, תהנו מכל רגע. ועכשיו אני מתכוונת להזמין איש עשייה ותרומה וכמובן שותף לדרך שלנו, ראש העיר שלנו, מר ישראל זינגר. בבקשה. ואני מתכבדת להזמין יחד את מר צחי זליכה, סגן ראש העיר רמת גן ומחזיק תיק התרבות בעיר. צחי הוא נציג העדה הבכיר שלנו שהוביל ומוביל את שיתוף הפעולה בין העירייה לבין הקבוצה שבשיאו החתימה על ברית ערים תאומות. מה בסוף? דיברת איתה? ערב טוב, זהבה. זהבה. אמנם המוצא שלי לא עיראקי אלא רומני, אבל אומרים על הרומנים שהם העיראקים של האשכנזים. לפחות אם זה בסדר אז אני יכול להתקבל. ערב טוב. צחי ידידי, אתם יודעים, גם בפוליטיקה תתפלאו, נשאל אחר כך את חברת הכנסת, גם בפוליטיקה יכולה להיות חברות. עוד לפני שהייתי ראש עיר,